זה בסדר, אני אדבר קצר ואני אנסה להיות תכליתי. קודם כל, אני חושב שישר כוח לכם, דן ויוסי, על ההובלה של השדולה הזאת. זה באמת שדולה שיכולה להיות אחת מהשדולות הקונצנזוס יחסית רחב בכנסת, כי אני חושב שכל בן אדם בר דעת שמבין משהו במדינת ישראל, באתגרים הלאומיים שלה, באתגרים הביטחוניים שלה, באתגרים התיישבותיים שלה, צריך להתייצב מאחרי בקעת הירדן ולעשות הכל בשני מישורים, ועל זה אני רוצה לדבר. מישור אחד הוא מישור של ריבונות. ודעתי הייתה, והיא לא השתנתה, שצריך לקדם ריבונות בבקעת הירדן כמה שיותר מוקדם וכמה שיותר דחוף, ויפה שעה אחת קודם. זה מה שחשבתי קודם, זה גם מה שאני חושב היום, ובוודאי ובוודאי שברגע שהנושא הזה יובא להצבעה, אז אני אתמוך בנושא הזה בכלל, בלי סימן שאלה. דיבר כאן חבר כנסת דנון על כך שיש הצעות חוק בנושא הזה, בין השאר גם שלי ושל חבריי בעניין הזה, ולכן יש פה קווים שמחברים בין קואליציה לאופוזיציה בחשיבות של עניין של הריבונות. ובמקביל למאבק הזה על הריבונות, צריכים לזכור שכדי שהנושא של בקעת הירדן ימשיך להיות קונצנזוס, ובאמת התמיכה הרחבה בעם בריבונות תישאר, צריכים לדאוג לפתח את בקעת הירדן. אנחנו לא רחוקים מאוד מהמיצוי של הפוטנציאל של מה שיש בבקעת הירדן מבחינה התיישבותית. אגב, דיבר פה חבר כנסת בוסה לפניי שבקעת הירדן זה עניין לאומי ולא עניין אולי יותר מגזרי, שולי של התיישבות או התנחלות. בעיניי התיישבות והתנחלות זה עניין לאומי ולא שולי. אז בהחלט, אני חושב שיש לבקעת הירדן ערך גדול מאוד, ויש הרבה מה לעשות. וזה תלוי בכל אחד ואחד בתפקיד שלו. אני, בכל מקום שהייתי, ניסיתי לראות איך אני יודע לעזור לבקעת הירדן. הייתי שר מורשת, אתה יודע, דוד, כמה פרויקטים בתחום של מורשת קידמנו בבקעת הירדן, מארמנות חשמונאים, שזה לא אצלך מוניציפלית, אבל זה ממש יהלום שבכתר באזור הזה של הבקעה, ועד לסרטבה ומקומות אחרים. ונתנו עדיפות לבקעת הירדן באופן עקרוני, כי אני חושב שהיא מלאה באתרי מורשת ומאוד חשוב לפתח אותם. הייתי שר משאבי מים, פתרנו את המשבר של המים שהיה כבר, היה קבוע כל שנה בחדשות, בזמן הזה בערך, היה פרסום, משבר מים לחקלאי בקעת הירדן, ונעלם הפרסום. ובעידוד שלך ובתמיכה שלך ובהובלה שלך פתרנו גם את הנושא הזה. יש החלטה שהיא מוכנה, היה כסף במשרד השיכון לטובת חיזוק ההתיישבות בבקעת הירדן. והגדלת המספרי ההתיישבות שם, החלטה מפורטת, עבדנו עליה, הבחירות הפסיקו אותנו באמצע, אבל אני קורא מפה לשר השיכון לא לגנוז את ההחלטה, אלא יחד עם שר הפנים לקחת אותה, לאשר אותה בממשלה ולממש אותה. החלטה שתאפשר להגדיל בצורה דרמטית את ההתיישבות בבקעה, וגם תיתן משאבים לרשויות מקומיות להתמודד עם ההשלכות של הגידול הזה. לכן, ואפשר ללכת עוד ועוד ועוד. יש הרבה מה שאפשר לעשות במקביל למאבק הריבונות, לחיזוק של הבקעה היום, וכל אחד ואחד יכול לעשות את זה בתפקידו. אין כמעט שר שלא יכול לתרום את התרומה שלו. וכמובן, מכאן בכנסת, במה שאנחנו יכולים, יש לך תמיד, מה שנקרא, האצבעות שמורות לטובת בקעת הירדן וכל מה שהיא צריכה. יישר כוח.